פסוק ב' אנחנו עושים, ואשכה לגוי גדול, אברכך, ואגדל שמך ויהיה ברכה. בארץ ישראל תהיה גוי גדול. גוי גדול זה לא דווקא מספר גדול, אלא חשוב. גוי גדול זה לאו דווקא צריך להיות גדול במספר. אתם המעט בכל העמים, אבל אנחנו יודעים שיש אנשים ש... למשל משה רבינו היה שקול כנגד 60 ריבו. יש כאלה ששקולים כנגד רוב סנהדרין. זה לאו דווקא כנגד רוב סנהדרין וכדומה. עם ישראל, אני יודע שכשהיינו מיליון יהודים בארץ, אז בצרפת הסיינטיסט חשבו שיש כאן 50 מיליון איש לפחות. החשיבות שלנו בעולם היא הרבה מעבר למספר הגופות שבגשי הגופות. בעולם הרושם, ההשפעה, זה הרבה יותר גדול ממה שהיה מספר היהודים. לכן הגמרא אומרת ככה, יש לנו פסוק בהושע, והיה מספר בני ישראל אשר לא יספר. אתה מבין את המילים? זה number will be... לא, מה, אני כעת מסביר בעל פה, מה זה פשוט גוי גדול, מה הכוונה גוי גדול. אז כתוב בהושע כך, והיה מספר בני ישראל אשר לא יספר. שואל את הגמרא איך זה יכול להיות, אתה אומר מספר, אר נאמבר? לא, לישה. אשר יודון כאן, תית. מספר. מספר זה נאמבר from the Jew will be a number what you don't can tit. אומר המדרש מה הכוונה, אם עושים רצונו של מקום, אז אי אפשר לספור אותנו. לא עושים רצונו של מקום, אז אפשר לספור, זה גופות, body. Body you can, you can't it, כן? You can't it. אפשר לספור, גופות אפשר לספור, personality לא. כשעושים רצונו של מקום, אז אנחנו אישיות גדולה, וזה אז אפשר לספור אותנו. כי ההשפעה שלנו בעולם היא הרבה יותר מעבר למספרים. הבנת? וזה הפשט לדעתי כאן גוי גדול. לא גוי גדול במספרים, אלא גוי גדול בהשפעה, כמו שחז"ל אומרים, שכשאנחנו עושים רצונו של מקום אי אפשר לספור אותנו. אנחנו שקולים הרבה יותר מעבר למספר הסגולי, המספר הטבעי שלנו. וזה הפשט גוי גדול. ואברך לך, אני אברך אותך, ואגדל שמך. מה זה אברך לך? רש"י מסביר, אתן לך גם כסף. היהודים בדרך כלל יותר עשירים בעולם, לא, זה לא שלנו. לא. היהודים בדרך כלל יותר עשירים מהעמים אחרים במציאות. כי אנחנו עם הכסף עשינו הרבה דברים בעולם. עשו פעם סטטיסטיקה בוינה. לפני השואה, היהודים היו 10% בעיר, ואת הצדקה היה בין 40% ל-60% מהיהודים. היהודי יודע לעשות עם הכסף שלו דברים חשובים, יותר מאשר עמים אחרים. הצדקה אצל עם ישראל היא הייתה סמל ודוגמה. הכומרים בכנסיות היו צועקים על האנשים שלהם, תלמדו מהיהודים לתת. לכן אנחנו קוראים כסף. כסף זה... למה צריך כסף בעולם? הכסף זה אפשר לעשות... לא רק אפשר, צריך להשתמש איתו לעשות דברים גדולים. למשל, תעלת סואס, אתה יודע מי עשה תעלת סואס? הממשלה האנגלית. בכסף של מי? של רוטשילד. רוטשילד הלווה כסף לממשלה הבריטית, וזה עשו את סואס. אני לא מדבר על דברים יותר קטנים. בכסף אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. וצריכים לדעת איך להשתמש בזה. כמו, למשל, הדוגמה הכי נכונה, אמיתית, זה רבינו הקדוש. איך עשו את המשנה? רבינו הקדוש אסף את החכמים, הוא היה עשיר גדול, הוא אסף את החכמים אצלו, ועשו ישיבה גדולה של החכמים, ובכך הוא עשו את הכסף.
כסף, אתה רואה מה זה כסף, הנה, זה גם, זה, גם זה כסף. יש יהודי שיש לו כסף, הוא משלם לתלמידי חכמים, מניח, וכמה שאנחנו לומדים את המשנה ברורה, זה עוזר לנו הרבה מאוד מה שהם עשו. אז אתה רואה שבכסף אפשר לעשות הרבה דברים חשובים. לכן כנראה נותן ברכה, לא רק זה, גם יש, כתוב במשלי, אנשים מכבדים עשירים. אז אתה יכול להשפיע על אחרים, בעצם הדבר שאתה עשיר. חוכמת המסכן בזויה, אומר שלמה המלך. אם אתה עני, לא מסתכלים עליך. אז חשוב להיות עשיר. לכן אנחנו מבקשים בראש חודש, בשבס מבורכים, חיים של עושר וכבוד. אף על פי ששלמה המלך אומר, אני לא רוצה להיות עשיר, אני לא רוצה להיות לא עני ולא עשיר. כי אני, יש ניסיונות לשני הכיוונים. אם אני עשיר, אז אני אומר, מיקי חשטיין, לא צריך, אז חליל האדם יכול לטעות ולחשוב, אני לא צריך את הקדוש ברוך הוא, הוא עשיר. אבל אף על פי כן, רבי היה מכבד עשירים, רב עקיבא היה מכבד עשירים, כי הם ידעו שבכסף אפשר לעשות הרבה דברים. הגמרא אומרת באמת, שהעשירים, יש להם תפקיד לבנות את העולם. לכן הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו גוי גדול, זה מבחינה רוחנית. והברכך זה גם כן מבחינה גשמית, שנוכל להשפיע על העולם מבחינה גשמית. ואגיד לשמך, אני אעשה לך, פרסום. חשוב הפרסום. זה בעיה גדולה של האדם. יש אנשים שפרסום זה כל החיים שלהם, אבל זה טעות. פה צריך לדבר קצת על הדבר הזה. מה זה פרסום? פרסום. famous, became famous person. בוא תזה פה. אני דייקתי את הלשון של הגמרא ביבמות. הגמרא ביבמות אומרת ככה, שפעם אחת מישהו שחלק על רב עקיבא, לא היה חכם רגיל, היה חכם שקראו לו בכור שטן, אני לא יודע מה פתאום קראו לו בשם לא יפה, לא יודע, אבל כל פנים הוא תפס את רב עקיבא ואמר לו, אשריך רב עקיבא ששמך הולך מקצה העולם עד סופו. You're lucky your name is famous in the whole world. But רק הוא אמר לו, השם שלך לא מתאים, הפרסום לא מתאים. Because you're not verified to this, what you have the name. Because you don't know to answer me. לא, הוא שאל אותו קושיות שם, אמר לו, אתה לא הגעת לרועה בקר, אמר לו אפילו לרועה עצם, הוא ביזה אותו קצת, אני לא יודע מה שהיה שם, אבל המילים האלה, אשריך רב עקיבא ששמך הולך מקצה העולם הזוכר. מה אכפת לך, מה אתה צריך את השם? לא, ראה שכתוב בו, והגד לשמך. למה? כך אתה יכול לעשות השפעה לעולם, גם זה חשוב. אם אתה אדם מפורסם, אז שומעים לך, זה עוזר לתפקיד שאתה יכול לבצע. כבוד חשוב. אם אתה משתמש בזה לאמת, אם אתה מחפש לעצמך, אוי ואבוי, אבל אם אתה מחפש כבוד בשביל להשפיע על אחרים, אמר לי למשל רב חסק דנשטיין, זכר צדיק לברכה, אמר לי פעם ככה, שאני הייתי מחנך פעם. בישיבות. אז אמר לי, מה שהמחנך צריך לדבר, תגיב זה לקשר, זה מיין לקשר, זה אינסטרומנט. צריך בגלל שיוכל אחר כך בעבודה יומיומית להצליח. צריך את הכבוד בשביל להצליח בעבודה. שצריך, שכבוד זה חשוב. אם אתה רוצה את הכבוד בשביל לעזור לאנשים, לא בשבילך. בשביל לעזור לאנשים, אז זה טוב. אם אתה רוצה את הכבוד בשבילך, אז זה לא טוב. אבל אם אתה רוצה את הכבוד שככה יוכלו אנשים לקבל, אנשים יבואו וילמדו ממך, או ישמעו מה שתגיד להם, זה טוב. אז כאן הקדוש ברוך הוא מבטיח לו כבוד. והברוך הוא מברכך, לא רק זה, ויהיה ברכה. רגע, מה זה? אני אברך אותך והגדלה שמך, אני אפרסם אותך ויהיה ברכה, תהיה ברכה, מה אפשר תהיה ברכה? איפה שאתה תהיה, יהיה ברכה במיוחד. שמעת מה הכוונה?
אהיה ברכה. חפץ חיים, אתה יודע שחפץ חיים הוא קבור ברדין, יגבר ידין רדין. רצו להביא אותו לארץ. את העצמות שלו רצו לעלות לארץ. עשו הסכם עם הממשלה הפולנית. הממשלה הפולנית לא, בהתחלה הסכימה, אחר כך נסוגה. רגרט, למה? הפארמרס בסביבה אמרו, אנחנו לא ניתן לקחת, יש לנו ברכה. אותו דבר קרה בברדיצ'וב, רב לוי יצחק בברדיצ'וב הצדיק, כשהיה הקטסטרופה של צ'רנוביל. אתה יודע מה זה היה צ'רנוביל? אטום ריאקטור. אה, צ'רנוביל. אז בברדיצ'וב היה פחות בעיות, בגלל הצדיק שקבור שם. יהיה ברכה. הצדיק מריד את הברכה לעולם, דרכו באה ברכה לכל אלו. זה הפשוט. תהיה ברכה. אתה מברך את העולם, זאת אומרת, במציאות שלך. המציאות שלך זה כבר, אתה ברכה לעולם. עכשיו, על הארץ אשר הרקע, לא, כן, יהיה אשרה לגוי גדול וברכה וגדול השמר יהיה ברכה, והברכה וברכך ומקולך האור. מי שעוזר ליהודים, מתברך, מי שלא עוזר ליהודים, מפסיד, מפסיד. אמריקה למה היה עצירה? למה אמריקה הצליחה? המקום היחידי בעולם שהממשלה לא רדפה יהודים. בכל מקום יש אנטישמיות, גם באמריקה יש אנטישמיות, אבל לא הממשלה. אפילו הנשיאים שהיו אנטישמים שהגיעו לממשלה לא הייתה להם ברירה, הם התנהגו יפה ליהודים. לא לגמרי יפה, אבל יפה, זאת אומרת, לא רדפו את היהודים. רוזוולט למשל לא עזר בשואה להציל יהודים, אבל הוא לא עשה צרות ליהודים באמריקה. וצריים אמר, בגלל זה לא יהיה מלחמה על אמריקה. על האדמה של אמריקה, אמריקה מעורבת כל כך הרבה מלחמות בעולם, אבל לא יהיה מלחמה על האדמה של אמריקה. היה טרור, אבל מלחמה לא. כשהיה טרור בטווין טאוורס, אני לא ידעתי איך לפרש את זה, חשבתי שזה כבר סוף של אמריקה אולי. אבל כל זמן, ספרד, רעים, ברגע שזרקו אותנו, נפלה. אירופה היום. זה כבר לא ציביליזציה, זה רק קאנטריס. זה לא אירופה של פעם, כי לפני השואה אירופה הייתה ציביליזציה עולמית. היום זה לא ציביליזציה עולמית, אמריקה. כי אמריקה יש שם הרבה יהודים ונותנת ליהודים כבוד. רואים את זה בעיניים, עבר חבר. אותו דבר קרה לטורקיה. כשטורקיה עזרה ליהודים בהתחלה, אז הייתה אמפייר. כשהתחיל לעשות צרות ליהודים, אז היא הפסיקה להיות נפלה. היא הפסידה את המלחמה, את הכל. במלחמת העולם הראשונה נגמר טורקיה הגדולה. The Empire טורקיה was finished. יש טורקיה like a country, אבל לא אמפייר. הם חולמים להיות אמפייר עוד הפעם, אבל ברגע שהם התחילו עם ישראל, אז הם רק מפסידים. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. אברך המברכך, מי שיברך אותך יהיה מבורך. מקלל לך או מי שמקלל אותך יפסיד. מי שעושה צרות ליהודים בסוף מפסיד. ונברכו בך כל משפחות האדמה. מה זה נברכו? מה פירוש המילה נברכו? התרגום מפרש, והתברכו בגללך כל האדם, זאת אומרת, הברכה בעולם יורדת דרך עם ישראל. היום רואים את זה מאוד, בהרבה מאוד פטנטים בעולם יש יהודי, הרבה מאוד פטנטים. לכן בנובל פרייז כמעט רבע מהמקבלים זה יהודים. היהודים במספר שלם בעולם זה 0.5%, זה פי 50 מה שה... הם במספר בעולם. עכשיו ככה, מה זה ונברכו בך?
הפשט הפשוט שהם מפרשים, מלשון ברכה. אבל רשב"ם אומר, לא, הרבה גרים יבואו. נברכו בך, אתה יודע מה זה הברכה? ברכה. הברכה, לא. הברכה. בעץ, שאתה לוקח ענף, a branch, and you put in a tree. זה נקרא הברכה. אתה לוקח ענף ומחבר אותו לעץ. הרבה גרים ייכנסו לעם ישראל, בהיסטוריה. זה מה שאומר, ונברכו בך כל משפחות האדמה, שהרבה משפחות, זה רשב"ם אומר, רשב"ם, כלומר יתרבו במשפחתך משפחות האדמה. או רש"י אומר שהכל מברכים בך. טוב, התברכו בך דרכנו, העולם מתברך. וילך, למה? אם, בגלל שיש יהודים בעולם. אם יש יהודים בעולם, אז יש טעם לעולם. הם שומעים את התורה, העיקר זה התורה, והתורה בגלל המצא יש תורה. עכשיו כאן. וילך אברהם, כאשר דיבר אליו השם. מה החידוש? אני רוצה ללמוד ככה חידוש. הלך אברהם, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו כל כך הרבה דברים טובים. הוא לא עלה בשביל הדברים הטובים שהבטיחו לו. כל הסיבה שהוא עלה בגלל שהשם אמר, וזה היה הניסיון שלו. זה היה this was a proof. אם הוא, if he mean by himself, זה לא טוב. אבל אם הוא שומע את כל הברכות של הקדוש ברוך הוא ואומר, I not care, not interest me. I be commended, אני חייב ללכת, אני הולך. זה היה הניסיון שלו. אם הוא ילך בשביל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו, או שזה לא מעניין אותו ההבטחות בכלל. השם אמר, הולכים. בין שיש טוב, בין שזה לא טוב, אני הולך, כי זה מה שהם אמר לי. לכן כתוב ככה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. ולא רק זה, אלא כאשר דיבר אליו השם ברגע. כנראה, זה הכוונה. מיד, לא חיכה, רגע, השם אמר, הולכים. כאשר דיבר אליו השם, משמע, מיידית. וילך איתו לוט. פה יש הבדל. תפתח סוף נוח. פסוק למד א', אתה רואה מה שכתוב? ויקח תרח את אברהם בנו ואת לוט בן ארם בן בנו וצרק על התרש את אברהם בנו. לקח אותם. היה צריך לקחת אותם. פה שפחו של לוט שהוא הולך לבד. וילך איתו לוט, הולך איתו. לא שאברהם לוקח אותו, אלא הוא הולך עם אברהם. זה מעלה של לוט בנקודה הזאת, אבל יש גם את החסרון שלו. איתו ולא אימו. אין לך תנ"ך, אז אתה לא תביא מה ש... פרשת, כן, תפתח פרשת בלק. אז תביא מה שאני רוצה, רק אם תיקח את פרשת בלק. אני רוצה להסביר לך מה שהגאון מווילנה אומר. הגאון מווילנה אומר שיש הבדל בין איתו לבין אימו. איתו you are secondary, אימו you are partnership. כתוב כך, שאומר לקדוש ברוך הוא, י"ב, יש לך 188, פסוק י"ב. ויאמר אלוקים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא ללכת עמהם. עכשיו, הוא רוצה בכל זאת ללכת, אז מה קרה? פסוק חף, תהפוך את פסוק חף. ויאמר אלוקים אל בלעם, אם לקרוא לך באנשים
קום לך איתם. קודם, זה קשה להבין, הקדוש ברוך הוא משנה דעתו. איך זה יכול להיות משנה דעתו? אומר הגאון מווילנה, לא, אין כאן שינוי דעת. קודם הוא אמר לו, אל תלך עמהם ביצה אחת איתם. עמהם, זה together. איתם, you are secondary. אתה, אפרופו. לכן אני אומר שאומנם כתוב פה שבח לילות, שהוא הולך מעצמו, לא צריך לקחת אותו. אבל יש גם חסרון, הוא רק הולך איתו, לא אימו. Not the same partnership. הוא נסחב איתו, אבל לא שותף. לכן מה קורה הסוף? Split for number one. הוא לא היה שותף איתו. הוא היה, הלך איתו, לא אימו. אני לא יודע אם יש הבדל באנגלית בין איתו לאימו, if you can say this. בעברית יש הבדל, אומר הגאון מווילנה, בין איתו לאימו. אימו זה בשותפות איתו, אתה דומה לו. ואתה דומה לו. אני אראה לך עוד דוגמה אחת. אני רוצה להסתכל אם אני יכול משם גם להביא את הראייה למילה הזאת. נסתכל פה בהתחלה, בתצא מן המקבירות 863. כתוב פה פסוק זין. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי קלותיה אימה. איתה ביחד שותפות. אחר כך מה כתוב? ותאמר לה לא, כי איתך נשוב. לא אימך נשוב, אלא איתך נשוב. אפילו שאתה, כנראה אנחנו לא דומות לך, אנחנו לא שוות איתך, כי את רוצה להרחיק אותנו. אז גם כן אז נבוא איתך. איתך. גם פה זה מחליף את המילים. קודם אומרת אימך, אחר כך, even you will don't take me like a partnership, I go with you. זה החליף את הלשון. קודם אומר אימך, וכאן אחר, עכשיו עובר לי איתך. זאת אומרת, אמרו לה, אפילו את לא רוצה לקחת אותנו, אנחנו, את אומרת שאנחנו לא מתאימות לך, אבל גם זה טוב לנו, להיות איתך, אפילו לא אימך. וילך את אברהם כשדיבר אליו השם, וילך את הלוט. אברהם בן 5 שנה ו-70 שנה בצאתו מחרן. זה כבר סיפרתי לך שהוא היה פעם אחד בארץ ישראל בגיל 70, לפי סדר הדורות, וקיבל את ההבטחה. זה אנחנו עוד נצטרך פעם לראות אם נצליח ליישב את כל השאלות. יש הרבה שאלות בעניין הזה. אני כעת לא אכנס בשאלות, רק אני מספר לך שלפי סדר הדורות זה פעם שנייה שהוא הולך לארץ ישראל. וכיוון שזה כאן מפורסם, אז מפה מתחילה ההיסטוריה. ויקח אברהם את שרה אשתו, ואת לוט בן אחיו, את כל אוכלוסיהם אשר רכשו, ואת הנפש אשר בחרן, ויצאו אל ארץ כנען, ויבואו ארץ כנען. פה יש לי קצת בעיה. קודם כתוב שלוט הולך איתו. פתאום כתוב ויקח. אמרתי שזה לכאורה לוט בא מרצון. אז מה זה? איך זה קרה? התחלף. הוא מדבר על למה כתוב לוקח את שרה. מה זה לוקח את שרה? הוא רוצה להגיד ככה, שקודם מה זה לקח? כלי
קר עומד על זה, אבל אני לא אסביר מספיק את מה שאני שואל אותך, איך זה קרה, זה התחלף. קודם, הוא רוצה להגיד ככה, שקודם גם כן, הוא לא רצה את שרה, כיוון שהיא לא התחלה ללדת, הוא חשב אולי להתגרש איתה או משהו כזה. אחר כך הוא ראה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו בנים ממנה, אז הוא חזר ולקח אותה. אבל הלוט, הוא לא מסביר מה שאני שאלתי כאן את השאלה, אז הוא... ‫הלך לעבור מכן. ‫אני רואה שרחיים הקדוש ‫אמר מה שאמרתי. ‫לוט הלך איתו, ‫פירוש לא לצד קיום אמר, ‫השם ראו הולך, הלך אימו. ‫אספר... ‫הרחיים הקדוש אומר שהוא הלך מיד ‫כדי שלא ילכו איתו אנשים, ‫ולא עזר לו, כי לא עוד בא איתו. ‫עכשיו... טוב, אשר כלי היקר מדבר על, מה, על השינויים, אבל זה לא כל כך מסתדר לי. כי קודם אמרנו כתוב, וילך איתו, אחר כך הוא ייקח אברהם את לוט אחיו. שהוא לוקח אותו. אני הייתי אומר אולי ככה. יש, הפירוש שלי, ניסן ותאי, מה עם פניינית? כיוון שאברהם לא רוצה את לוט, תרח לוקח את לוט. עכשיו הוא הולך לבד ולוט רץ אחריו. ככה, אתה רוצה באמת לבוא, אז אני לוקח אותך. In the beginning you don't want to take him. הוא חשב שלא, לא כדאי לקחת אותו, לא שייך לו, שישאר בבית. עכשיו, בסתם לקחת אותו, אבל הוא ראה שהוא רץ אחריו, אז ככה אני מפרש. הוא החליף את המצב, לקח אותו. מבשרך, אל תתעלם. אתה מכיר את הפסוק, גלויה. From your flesh, you not can hide yourself, you must help him. מבשרך, your relative, מבשרך לא תתעלם. אסור לך, you not allowed. זה פסוק, מבשרך לא תתעלם. פסוק אומר שאתה צריך לקרב את הקרובים שלך, your relative. אפילו, אני חושב שאפילו במצב של גר, יש לו חיוב מסוים ללמד אותם להיות בני נוח. חיוב מסוים. ללמד אותם לפחות שיש אלוקים. אם הוא לא מצליח ללמד אותם את כל הדברים, אבל את הדבר הראשון, ללמד אותם אמונה שיש אלוקים. זו הטובה הכי גדולה שאדם יכול לעשות למישהו. להחזיר לו את האלוקים שיעבד לו. ואת כל רכושם, זה עוד פרופרטי. אני לא כל כך מבין מה זה חשוב. זה פרופרטי, אני גם לא יודע how you can take your property. Your apartment. איך אתה רגל את כל הרכוש. Furniture, property. איך משל? Apartment. יש לך, אולי הוא מכר את זה. זה נקרא שהוא לקח, הוא מכר את זה. יש לי מזל כסף. אבל מה זה חשוב? מה זה חשוב? אני מרגיש כאן, אני לא יודע אם זה פירוש נכון, אני מרגיש כאן שחשוב לבוא בארץ ישראל עם כסף. למה? בהיסטוריה יש סיפור לא יפה. ב-1700 היה קבוצה גדולה שבאה לארץ ישראל.
הם באו בלי שום אקונומיק. פשוט באים רק על הרוחניות. הם לא קיימו מה שכתוב, אם אין קיים אכן תורה. הם באו בלי שום פרנסה, בלי כלום, וכולם ברחו. למה? ברחו מן הארץ. למה? לא היה להם כסף, לקחו מערבים הלוואה, ולא היה להם לשלם. הערבים רדפו אותם, עשו להם צרות, שישלמו, אז הם ברחו כולם מן הארץ. זה סיפור לא יפה. לכן אולי פה כתוב רכושם. צריך גם לדעת שצריך גם גשמיות. כמו שאני אומר, למה הכנה לתורה, אתה זוכר, רק לא מזמן היה שבועות. מה, איך הכנו את עצמנו? ספרנו עומר. אתה זוכר מה שאני הסברתי? למה סופרים עומר? You match wheat כל הזמן. עומר, עומר. למה? אם אין קמח אין תורה, אתה צריך להיזהר גם לדאוג לפרנסה. מינימום של פרנסה צריך להיות עומר. לא קוקיס ואפילו לא ברד, רק עומר. בסיס, אני ככה אני מפרש. את כל רכושיו, אחרת אני לא מבין מה המשמע צריך לספר את זה. כל רכושיו. זה פרפטי. אבן עזרא אומר מה היה רכוש שלהם. זה שיפ, זה היה עיקר הרכוש שלהם. לכן אפשר להגיד שאת כל הרכוש. אומר אפרטמנט, אולי היה להם רק טנט, ואת הטנט כבר, אבל יש לך את האדמה. פלור, זה עושה בני. לכן אני חושב שהוא מוכר. כל רכושם אשר רכשו. ואחרת אני לא מבין למה מספרים לנו את הכסף פה. אז אני אומר לך את הסיפור, אני זוכר את ההיסטוריה של מה שהיה טעות שלהם, ואני מביא את זה תמיד כסמל, שזה מסוכן מאוד, מה שקרה עם רב יהודה החסיד, לכן מה היה? הבית הכנסת שלה, אתה היית פעם בעיר עתיקה. הייתי. יש שם חורבת, בית הכנסת היום יפה מאוד, חורבת רב יהודה החסיד זה היה. כן. למה קראו לזה חורבה? To mention you. אפילו כשזה כבר היה בנוי בהתחלה, לפני שהליגיון הרס את זה, קראו לזה חורבת רבי יהודה חסיד. כנראה שתזכור, זה היה חורבן לבוא בלי לחשוב קודם על הגש בנגר. ככה אני מבין, אחרת אני לא יודע מה פשוט. ואתה רואה שבראש חודש, בשבת בורקם אנחנו אומרים, תן לנו חיים של עושר וכבוד, זאת אומרת, הכוונה עושר זה להתפרנס, לחיות. יעקב אינו גם אמר, שצריך את זה, בוא תראה את מה שיעקב אומר, אין לי ספק שאני צודק, תפתח פרשת ויצא. תפתח פרשת ויצא. פסוק חף, יש לך כף חת חף. אין לך כף חת חף. אין לך ביצה. כף. כף חת חף, תקרא. כף חת. וידור יעקב נדר לאמור. אם יהיה אלוקים ממדי, ושמרני בדרך הזה שאנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. לא צריך יותר, אבל את זה צריך. הוא מבקש את זה, תראה. יעקב מבקש, מה הוא מבקש? תן לי לחם, אני לא אוכל לך בלי לחם. לכן אני מרגיש שמה שכתוב פה על הרכוש, זה מתכוונים אותו בחינה, כמו שאמרת אתם, מה שקרה בטעות של רבי יהודה החסיד. התלהבות רוחנית זה לא מספיק, זה חשוב מאוד, אבל צריך גם רכוש. אולי, אין לי הסבר יותר טוב. יש לך הסבר יותר טוב? למה כתוב הרכוש שם אשר רכשו?
את כל עכשיו אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן. מה זה נפש אשר עשו בחרן? ראית את התרגום? תקרא את התרגום, יש לך תרגום? תקרא את התרגום. מה זה נפש אשר עשו בחרן? ויאס נפשתה דשעבידו לאורייתא בחרן. מה זה נפש שעשו בחרן אומר? אנשים שהושפעו מהם, לא השאירו אותם בחרן, לקחו אותם איתם. למה? אם הם יישארו בחרן, הם, אין ביטחון שהם יישארו בני נוח. נפש שעבודה הייתה, ותסתכל עוד כמה גם בתבילה, תענה לך את זה. אומרת, דגיירו בחרן, הוא אומר פורש, הוא אומר ששיבדו לתורה, הוא קורא לזה גירות. יש לזה שנעיצו ללכת לרצפנה בגורת הכלל. בחרן הם כבר הצליחו לעשות תלמידים, קודם לא. בחרן התחיל את ה... טוב, ויבוא אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה. הכנעני אז בארץ. המקום הראשון שהתיישב אברהם אבינו קבע. אלון מורה. זה רק שמה זה שכם. הרי ירד הר גריזי והרגל שם קיבלו ישראל שבועות התורה. זה מקום של קבלת תורה. זה עיקר. וגם עושים ללשון. אלון מורה. מה זה מורה? מה זה מורה? טיצ'ר. כאילו בא להגיד לנו ששם הוא לימד, ככה המקום מלמד אותנו שבו אבינו לא סתם בא לשם. אלון מורה, משם היה מלמד את הגויים לחזור, ככה אני הבנתי שזה מקום אלון מורה. הוא ראה שם ברוח הקודש ששם יהיה העניין הזה של קבלת הברכות והקללות. אז שם יש תורה. במיוחד, אם אני אומר שהוא מורה, טיצ'ר, מה עשו בשכם? אולטר, אתה זוכר את מה שעשו בשכם? והריבל עשו מזבח, ומה עשו על המזבח? מזבח אולטר. מה עשו שם? כתבו עליו את כל התורה. והשמן זה יעקב, יהושע מה עשה? במזבח כתבו את התורה הזאת על המזבח, לא רק העמודים. לא, שמו פלסטר על המזבח וכתבו את התורה. בשפות שהגויים יכולים ללמוד את זה. אז זה מתאים, אהרון, אלון מורה אומר שזה שכם, מורה זה טיצ'ר, שם אנחנו קיבלנו את התורה מחדש, חיזקנו את התורה, וגם קיבלנו בשביל העולם. אם אתה רוצה, אולי... זה בחומש, תסתכל בפרשת. לא, בכתבו יותר מפורש. בכתבו, תסתכל פה, בדף 283. 243. 243. חטא.
פסוק בפרק כ"ז, נתחיל אולי ככה. והיה ברוכם את הירדן, אני אראה מיד מה כתוב. והיה ברוכם את הירדן, תקימו את הבנים האלה שאנחנו מצווה אתכם היום, בהר עיבל ושרת אותם בסיד. ועכשיו תקפוץ לפסוק ז', וזבחת שלבי ואכלת שם, שמחת לפני שמלוקיך, וכתבת על עבדים את כל דברי התורה הזאת בלטב. זה מתבהר, היטב זה 70 לשון, אומר רש"י, גם פה זה 70 לשון, כתבו את התורה ב-70 לשון, ובאו הגויים ולמדו שם. אז אברהם אבינו התחיל, עכשיו תפתח צפניה, אז תבין משהו מעניין. צפניה פרק ג' פסוק ט. 709, יש לך? תקרא פסוק 9. 709, פייג' 709. יש לך את הפסוק, תת, למטה. 709, יש לך? יש. אמנם הוא אומר משהו, מה כתוב פה? I will convert the people to proper language, what they may all call upon the name of the Lord, to serve him with one concert. Consent from behind the rivers of Kush. לא, זה כבר חכה, זה רבי גוש. אבל אז תראה עברית, לא, זה לא טוב לי. The translation is not good for me. רק זה עברו. כי אז הפוך אל עמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, לעובדו שכם אחד, שם אחד מין one shoulder, together, כן? אבל המילה שכם, זה נות שכם, שכם. יש פה דבר עוד יותר מעניין. Was the dirty story. The daughter of Jacob, Dina. She had a daughter from this story. And this daughter was the wife of Moshe ben Yosef. Yosef married her. Osna. She was Osna. אף פעם שכתוב פוטיפרה, רש"י אומר, זה was adapted by פוטיפרה. She was his daughter. She was adapted by פוטיפרה in Egypt. אז ככה כל ההיסטוריה מסתובב באלון מורה, וגם אתה יודע מה קרה. The first התנחלות after six war, they were, was אלון מורה. Again the government. The government don't let to make new state in the territory, the territory which was conquered. The first place was אלון מורה. The second place was Hebron. So all this story became of you. אלון מורה ואחר כך חבר בחברון יום. זה מה שמעניין ההיסטוריה. מורה, גם כן בגלל המילה מורה. פיץ'. נמשיך הלאה קצת. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה. שכם ומורה. רק נעני אז בארץ. למה אין לנו היום את שכם? נתנו את זה לערבים. אני חושב בגלל שלא, אנחנו לא,
לא עסקנו בבני נוח. כך אני חושב שהפסדנו. והכנעני אז בארץ. זה חשוב מאוד להבין את הפסוק הזה. והכנעני אז בארץ. What means the sentence? והכנעני אז בארץ. אומר רשי, תראה, יש לך את הרשי. הכנעני אז בארץ. מה כתוב? מה אומר רשי? תקרא. חשוב מאוד הרשי הזה. היה הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, שבחלקו של שם נפלה, כשחלק נח את הארץ לבניו, שנאמר, אומר כי צדק מלך שלם. לפיכך הוא יאמר אל אברהם, לזרעך אתן את הארץ הזאת, עתיד אני להחזירה לבניך, שם מזרעו של שם. מה כתוב פה? שארץ ישראל belonged to us from the beginning. But people stole it, a nation stole it. When they come back to us, it became what our it. ורשי שכבר הכנעני, מה שאנחנו גירשנו את הכנעני, זה לא גירשנו עם שגר כאן, עם שגנב את הארץ. ולכן גם עם הפלסטינאים זה ככה. אנחנו נלחמים עכשיו על הארץ שלנו, ולמה? ככה זה ההיסטוריה. גם בסקנד טמפל היה כבר כאן סמרינס, אתה יודע את הסיפור. אתה יודע מה שהיה? בבית שני שבאנו, כבר היה לנו צרות. בא כאן ניישן, ניו ניישן ועזיר. סנפרים, הביא כאן את השומרונים, סמרינס. כל פעם שאנחנו באים לארץ ישראל, בא עם אחר ומנסה לקחת את זה, ואנחנו צריכים להתקוטט איתם. זה כל ההיסטוריה שלנו, למה? שנדע, ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא לא נתן, אלא נותן. אתה מבין מה שאני אומר? What is the difference? What is giving? You give now, you must have right every time to get it. אתה צריך זכויות חדשות כל פעם. לא, זה לא ניתן לנו, אלא בעבר, אלא ניתן בהווה. כל רגע צריך לקבל את ארץ ישראל מחדש. לכן כל העולם עד היום, היום גם עכשיו האנטיסמיטיס נגד מדינת ישראל חזקה ביותר. העולם רוצים to wish up the land. כל העולם. אני לא מכיר את פינלנד. פינלנד זה שקט מדי בשבילנו. אנחנו לא יודעים מה שם האנטישמיות, אבל איך שם בפינלנד, ארץ שלך? היום הם מגיעים מושב. אבל שהיית שם. יש שם. מה? כשהיית בפינלנד. כן, אבל אז היה קשר טוב עם ישראל, אבל עכשיו יש שונה. אבל אינני יודע בדיוק מה. יש שונה בפוליטיקה נגד ישראל. שינוי. הישראלים לא יודעים מה שאמר מאיר שפירא. אמיר שפיר אמר ככה, כשהיהודי לא עושה קידוש, אז הגוי עושה אבדולה. כשאנחנו רוצים להיות כמו הגויים, אז הגויים זורקים אותנו. בשבוע שעבר היה משהו שדווקא אני הצטערתי קצת. רצו לזרוק אותנו מפיבה. של פוטבול. פיבה, אני יודע כמה זה. פוטבול קמפני, איש אורגניישן. ופיפה, לא פיפה, פיפה אולי. וחבל שלא זרקו אותנו. מי צריך כדורגל? האנטישמי, הפלסטינאים רוצו לזרוק אותנו מפיפה, וכמעט הצליחו. והישראלים סמכו שלא הצליחו. אני לא סמכתי שלא הצליחו. מי צריך להיות בכדורגל? אבל כל העולם, יהודי צריך להיות יהודי ולא צריך להיות חלק מהגויים. צריך להיות עם ישראל מיוחד. אז זה מה שכתוב פה שכם, והכנעני אז בארץ, תדע לך, המלחמה כל הזמן על ארץ ישראל. יהודי צריך לדעת שהוא לא קיבל את ארץ ישראל, הוא מקבל. אם יש לו זכויות, הוא מקבל. אין לו זכויות, אז מלחמים איתו. ככה היה גם כן, כשנתנו את פרס נובל לפרס ולערפאת, אחר כך זה השופטים,
התחרטו שנתנו לפרס, לא שהתחרטו שנתנו לערפאת, רק לפרס. אפילו את פרס הם שונאים, גם יהודי. אף על פי שהוא כל הזמן ליברלי עם כל ה... רוצה להיות כמותם, לא עזור, לא יעזור לו. וירא השם אל אברהם, ואם לזרחה אתן את הארץ הזאת, ואם השם מזבח להשם ונראה להם. למה בנה מזבח? שתי דברים יש כאן. רש"י אומר, Thanksgiving, על בשורת הזרע, על בשורת הזרעים, מזבח, תודה. אבל לא כתוב שהוא הקריב שום קורבן. ‫באים במזבח. ‫אומר המנהלת הרמב"ם, ‫תקרא רש"י, אין לך את זה, ‫ויקרא בשם השם. ‫ואחר כך, ובהמשך הבא, ‫ויתג שם הערה מקדם בטל, ‫ויתו עלה בטל מים במקדם, ‫ויהיו שם מזבח לשם, ‫ויקרא בשם השם. ‫המזבח היה בשביל תפילה. ‫לא הקריב קורבנות. רק, כמו שהתרגום אומר, וצא לי משמעת של השם, זה התרגום. אבל, מה כתוב עוד? אבל אבן עזרא, תפילה או קריאה בני אדם לעבוד השם, זה מה שיותר נראה. הוא קרא לבני אדם לעבור לקדוש ברוך הוא. והנכון, אומר הרמב"ן, כמו אבן עזרא, והנכון, שהיה קורא בקול גדול שם לפני המזבח את שם השם, מודיע אותו ואלוקותו לבני אדם. כי ברור כסדים, אומר, היה מלמדם ולא רצו לשמוע. עכשיו שבא לארץ ישראל, הבטיחו לו שאני אברר שכאן תשפיע. לכן הוא בא לארץ ישראל, שמכאן הוא ישפיע לעולם. כי בא במקום חדש שלא שמעו ולא שמעו ולא ראו את כבודו, יגיד, אז אומר. היה למוד ללמד לפרסם מלכות, וכן אמר כתוב ביצחק, אשר הלך לנחל גרר, בנה מזבח ויקרא בשם השם, כי בא במקום חדש שלא הכיר אותו, צריך אז מחדש להתחיל ללמד. אז יעקב לא עשה שם מזבח, כי כבר עם ישראל לבד משפיע על העולם. ויקרא בשם השם, מלמד שיקרי בשם השם. הוא קרא לאנשים, תראו, יש אלוקים. יקרי את העולם. ויעתק משם אהרה, והעביר את ה... כנראה הוא ראה שזה לא מספיק טוב. לא, לא נשאר שם. בשכם יש גם צרות, מכרו את יוסף שם, שם הוא נפטרדה, מכרו את בית דוד. אז הוא עתיק את עצמו ואת העלה משם, את מיהו. אוהלו, אנחנו קוראים אוהלו, אבל הכתיב זה אוהלה, היאתן. למה בגלל צניעות קודם עושה את האוהל של שרה, אחר כך שלו. מכאן למד הרב סירוצקי, זיכרונו לברכה, דבר חשוב מאוד, שכשרוצים לבנות חברה טובה, צריך קודם לחזק את הבנות. כי הבנות הן המשפיעות. Depend in the wife. לכן הוא אומר שזה חשוב. אברהם אבינו לימד אותנו שאם אתה רוצה לבנות צריך, ולכן גם במתן תורה, הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבינו קודם לאנשים. טוב, חמש עכשיו.